תושבי העיר נתניה, אני איתן, קצין משטרה, מודיע לכם כי החל מאתמול בערב חל איסור על פתיחת דוכני השוק. כל התריסים אמורים להיסגר. אנא הקפידו על ההנחיות ותשמרו על הבריאות. במידה ומישהו מכם לא יענה לקיום ההנחיות, יביא אותנו למצב בו נאלץ להשתמש באכיפה. מי זה כאן? אדוני היקר, שלום. עסק סגור, הדוכן סגור? סגור, הבנתי. מעולה. תודה, בריאות, בריאות, בריאות. יעקב, מה עם הדוכן הזה? החנות אמורה להיסגר, אין הפעלה של דוכנים בשוק. התריס הזה אמור להיסגר אבל, או שתמצא פתרון של דלת. סיימנו כרגע פעילות בוקר בשוק, סגרנו את כל הדוכנים. לשמחתנו לא גילינו כל התנגדות, אלא הסכמה רחבה מצד בעלי העסקים. אנחנו נמשיך ולאכוף את התיקון לצו. כרגע הגענו לחוף סירונית, ולשמחתי, כפי שאתם רואים, אני רואה שהחוף ריק, ובסך הכל הציבור נשמע לתקנות. נשמעים להנחיות ומצילים חיים.